וכן הלאה וכן הלאה, ואני יכול ללכת, אז נשאלת השאלה איך אנחנו, איך יכול להיות שכזה דבר של win-win שאנחנו הראינו, איך הוא לא מתקדם. אז פה נאמרו המון דברים בנושא הזה, אני לא רוצה לחזור על זה, אבל התהליך הוא מורכב, והצלחת הפרויקט היא תלויה בכך שהמון אנשים יקבלו החלטות בטווחי זמן קצרים וביחד, מתואמות. זה בדרך כלל קשה, אוקיי? במיוחד במדינה הזאת. ויש לנו נטייה לא להסכים אחד עם השני. והקנייה, מה שהחוק בעיקר מטפל היום, ואנחנו מאוד מאוד, מאוד מאוד מקבלים את העיקרון הזה, הוא בעצם שאנחנו צריכים להסדיר את הזכויות של התושבים ולתת בעצם היזום לתושבים. אבל אנחנו חושבים שזה לא מספיק. ונאמר פה, הרבה דברים נאמרו פה לכיוון הזה, אנחנו חושבים שצריך לקחת גישה פרויקטלית. ופה אני קצת, אתה דיברת על פרויקט לעומת הראייה הגדולה. אני מדבר על הפרויקטליות של הראייה הגדולה. זאת אומרת, אנחנו גם את הפרויקטליות של, צריך להסתכל על הראייה הגדולה כפרויקט. והפתרונות שמתאימים למקומות מסוימים לא מתאימים למקומות אחרים. לכן צריך להיות פה איזושהי פעילות של ממשלה שהיא פעילות יזמית. Okay? יזמית אבל בראייה כוללת. Okay? שהיא מאפשרת, היזום הזה מאפשר ליזמים ולתושבים ולעיריות ולממי לכולם להתקבץ ולעשות דברים שצריכים לעשות על מנת שהדבר הזה יצא לפועל. ולכן תפקידי הממשלה, כפי שאנחנו רואים את זה, הם בעצם להגדיר את כללי המשחק ותנאי המשחק. א', אנחנו צריכים לתת תמריצים מספיקים לרשויות מקומיות, דובר על זה, אני לא אחזור על זה. צריך ליצור היררכיה ברורה בין תוכניות ממשלתיות, כמו למשל תמ"א 38 לעומת התחדשות עירונית, יש מקרה מפורסם בירושלים, שאפילו היה בעיתון, שחצי מהבניין רוצה את זה, חצי מהבניין רוצה את זה, ואף אחד לא זז לשום מקום, והם יושבים, כל אחד חושב שהוא ינצח את זה. חייב להיות מנגנון ברור ומהיר, הדגש הוא על מהיר, לפתרון בעיות, ועוד פעם, דובר, רועד דיבר על זה ואני לא אחזור, וצריכה להיות בהתאם למדיניות יעדי הממשלה, כי אנחנו פה מקבלים, אני מדבר מנקודת ראות של פתרון בעיית הדיור באופן כללי, כבעיה מקרו-כלכלית, כי יש לי מזה כל מיני דרך אגב, בעיית הדיור היא לא רק בגלל שאין לאנשים דיור, אלא בגלל שמחירי הדיור עולים למשל, בנק ישראל מעלה ריבית, בנק ישראל מעלה ריבית, יש לנו תנועות הון לתוך המדינה, הוא מתחיל לקנות אותם, אנחנו מפסידים כסף, יש לזה גם השפעות מאוד מאוד משמעותיות למקרו-כלכלה, שאנחנו לא שמים לב אליהם ביום-יום, אבל בסופו של דבר הם משפיעים על כולנו. אבל יש פה את ההיבט השני שדובר עליו יותר, בכמה דוברים לפניי, שהוא בעצם מדיניות חברתית, ולכן כמדיניות חברתית מאוד חשובה, כי בעצם איפה יש ניצול לא יעיל של קרקעות, זה בדרך כלל באוכלוסיות יותר חלשות, כי בסביון אף אחד לא חושב שצריך לעשות התחדשות עירונית, כן? אף אחד לא ייתן לכם לבנות שום דבר, כי ערך הקרקע הוא ממוקסם. זה במקומות יותר חלשים, ולכן בעצם התוכנית הזאת היא תוך כדי זה בעצם מעצימה אוכלוסיות יותר חלשות. ושם, בהתאם למדיניות יעדי הממשלה, צריך גם לתת תמיכה לפרויקטים שאינם כלכליים, אולי אינם כלכליים, או כלכליים גבולית. עכשיו, דבר נוסף, אנחנו צריכים לתאם בין המשרדי הממשלה, ומה שסופיה דיברה על מינוי, על תיאום בין המשרדים, בין התכנון, בין ממי, בין משרד השיכון, על מינוי של מישהו שמתאה לכל פרויקט שיש לו איזשהו כתובת אחד וכן הלאה. אלה דברים שהם מאוד חשובים והם צריכים לערב את מערכת תכנון. וחוץ מזה שגם מערכת תכנון צריכה לעסוק בהיבטים תכנוניים ולא לעסוק למשל האם לתת פי שלושה או פי ארבעה זה יותר מדי כי זה נותן לאנשים האלה יותר מדי כסף. זה לא שאלה למערכת תכנון. אם זה יותר מדי אנשים, אז מערכת תכנון צריכה להגיד את זה. אם זה לא יותר מדי אנשים, זה לא עניין של אף אחד בוועדת תכנון, האם האנשים האלה מקבלים מיליון שקלים, 500,000 שקלים או מיליון וחצי. זה בכלל לא,
לא שאלה תכנונית, לכן לא צריכה להיות. אנחנו, דרך אגב, אחד הדברים שאנחנו שמענו, עשינו די הרבה שיחות עם אנשים מעורבים וגם עם אנשים שעוסקים בזה, ומעניין שכל אחד נתקל באיזושהי בעיה אחרת, מצד תכנון, מצד ממי, מצד עיריות, מצד דיירים, מצד... כל אחד יש לו את הבעיות שלו. זה לא מספיק, כל אחד אומר כמובן שזאת הבעיה, הוא נתקל בה או הם נתקלו בה, אבל מתברר שלכל אחד הבעיות הן דווקא שונות, ולכן אנחנו רואים ש... כדי לפתור את זה, כדי לקדם את זה, צריך לפתור את כל הבעיות האלה ביחד, ולא רק להתמקד באחד. ונקודה האחרונה, שהיא מאוד, מאוד חשובה, זה שלאמביציות אין גבול. אוקיי? לערך כלכלי של הקרקע יש גבול, אבל לאמביציות אין. ולכן אנחנו צריכים לתאם את הציפיות של הדיירים ושל היזמים וכן הלאה, למה באמת אפשר להוציא מהקרקע הזו. ולזה, לצערנו, אין לנו יותר מדי מערכות אימון בין יזמים לבין דיירים, לבין דיירים לבין עצמם, לבין דיירים לבין ממשלה. זאת אומרת, צריך ליצור מערכות, ופה דווקא השמי הזה שהוא יהיה בלתי תלוי ויעבוד אולי, לא יודע, או עבור עירייה, או עבור הממשלה, או עבור, אני לא יודע, איזשהו גורם, לא יודע, סוכנות היהודית, לא יודע, מישהו שמאמינים לו, Mother Teresa, לא יודע, מה? אבל הנקודה שצריכות להיות עמות מידה שמועברים לדיירים, מה סביר, האם העסקה שמוצעת להם היא בתחום הסבירות, אנחנו לא צריכים כממשלה לנהל את העסקאות ולא להתערב בעסקאות הפרטיות. אבל ממשלה צריכה להגיד, כמו שממשלה למשל ברשות ניירות ערך, למה רשות ניירות ערך קובעת מה החברה צריכה לפרסם ומה צריכה... למה בכלל להתערב? שתפרסם מה שהיא רוצה, ואתה תקנה מניות שלה אם אתה רוצה, לא תקנה מניות. לא, אנחנו רוצים לצמצם את היכולת של החברה לרמות אותנו, ואנחנו שמים איזשהם גבולות, אנחנו לא מתערבים בניהול החברה, אבל אנחנו עושים איזושהי תיאום ציפיות בין מה שאתה קורא בדוח של החברה, לבין מה שאתה באמת קורא במציאות. ועדיין יש שם, סליחה, הרבה טווחים. חייב להיות באמת פה תיאום ציפיות מאוד מאוד משמעותי וצמצום של אי-וודאות. זה יביא את הציפיות של אנשים לרמות סבירות ויאפשר את הקיום של, של העסקאות. ודבר אחרון, דובר עוד פעם על הליווי של הפרויקט, כי אנחנו בכל פרויקט יהיו עשרות חסמים, ואנחנו צריכים לפתוח אותם, ולכן אני חושב שצריך לקחת דוגמה ממה שנעשה על ידי משרד השיכון, שיש פרויקטור שהוא בעצם אחראי, לא מטעם של היזם, אלא מטעם של מעין או העירייה או הדיירים ומלווה את הפרויקט. ולכן הבעיה היא סבוכה, אנחנו לומדים אותה, אנחנו, זה נמצא גבוה בסדרי העדיפויות שלנו, אנחנו משתפים פעולה גם עם משרד השיכון, גם עם ממי, גם עם משרד האוצר, גם עם אנשים מתחום התכנון, אנחנו נשמח גם לשמוע הערות מכם וגם מאיגוד השמיים. אנחנו מקווים שביחד נוכל לקדם את הנושא הזה הרבה יותר מאשר מה שהוא מקודם עד עכשיו, ותודה לך שרבה.